בתום מלחמת העולם הראשונה וגם אחר כך נפגש חיים ויצמן עם המנהיג האיטלקי בניטו מוסוליני, מהדמויות הכי חשובות בפשיזם. טעות לראות במוסוליני בריון גס רוח עם אגו מנופח שבקושי ידע קרוא וכתוב. קראו את ספרו של פרופסור זאב שטרנהל, יסודות הפשיזם. לאיש הייתה סקרנות רוחנית, אינטלקטואלית, במינון גבוה. ויצמן בספרו מסע ומאס כותב על פגישה כזו. אבל המסמכים במשרד החוץ האיטלקי מגלים משהו עמוק יותר. אני מקווה שאינכם פחדנים או צבועים מכדי לבדוק מי חזק היום יותר, האידיאולוגיה הציונית או הפשיסטית. מי חי היום יותר, ויצמן או מוסוליני? בורחוב או דנונציו? קצנלסון או סורל? מוסוליני לויצמן. אני חושב שכיכר עיר גדולה קרובה יותר לנשמת בני אדם מאשר חדרי ישיבות, ספריות, אולמות, סלונים. את שוקות רוב מוחלט של בני אנוש להשתייך לעדר, לא להיות יוצאי דופן, להיות מונהגים, לציית למנהיג חזק, לפחד, להימנע מלבדוק יום יום האם באמת הם מגשימים את חלומותיהם, מה הם חלומותיהם האמיתיים, ותשוקה לברוח מעצמם אפשר למצוא בקלות בכיכרות העיר. מעט מאוד אנשים כמהים באמת לחופש. העולם, ויצמן יקירי, הוא ג'ונגל. או שאתה זאב טורף או שאתה סה. הכי גרוע להיות באמצע. בני אדם הם חיות טרף. אנשים באמת נחמדים הם סטייה של הטבע, כמו עגל עם שני ראשים. סוציאליזם, ליברליזם הם בריחה מהאמת. אנשים פוחדים, מתעצלים ללחם לילה ויום עבור עצמם. נוח להם ללחם עבור אחרים, עניים, ערבים, יהודים, בני מיעוטים וכו'. שלוות נפש יש רק בקבר, אפילו במנזרי זן לא תברח מהאמת הזו. מי שלא מאמן עצמו להיות לוחם אכזר, שסומך רק על עצמו ועל קומץ נבחרים לוחמים כמוהו, ימצא עצמו חי ומת על ארבע. מה לקומה זקופה ולדמוקרטיה, ויצמן יקירי? שקט הוא רפש. עצום מלחמה דקות את עיניך, היזכר בילדותך, בנעוריך. רוב הנערים והנערות שהכרת היו יצורים חברים, חלשים, שטופי מוח. בדרך הכל צפויה להפוך למבוגרים בינוניים שפוחדים מחשיבה חריגה, מחיים בפסגה מבודדת, משועבדים לאישה, ילדים, עבודה משעממת, רדיפה אחר הנאות שטחיות מוכתבות מעל, מפתחים רגשי רחמים מזויפים אחד ורגשי עליונות מזויפת מאידך כלפי מי שאני חלש ופחות מפורסם מהם. מי שחי נכון בוחר להילחם קשה מאוד כדי לשרוד בראש זקוף, כזאב, כאריה, כנמר. או שאתה משרת או שאתה אדון, טורף או נטרף. מכונה משוכללת של שליטה והרג אם צריך, או יצור מבוהל, הסס לעשות טוב למישהו אחר. סס להיות נאהב או מוערך, במחיר ויתור על תשוקותיו, על הרצון האמיתי הטבוע בו כבכל יצור חי, לטפס כמה שיותר גבוה רחוק, בלי לתת לרעיונות לא טבעיים כמו עזרה לזולת, התחשבות בחלש ממך, לעכב אותו. אני, ויצמן יקירי, נגד בחירות חופשיות, שוות. אין בטבע שני דברים שווים. ישנם חכמים יותר ופחות, חזקים יותר ופחות, בריאים יותר ופחות. מדוע שהקול שלי יש וערך לקולו של בטלן שחי מנדבות, שמעולם לא נאבק בציפורניים כדי לפתח את שכלו, את גופו? אני בעד שלטון של אליטה. אני חושב שהרעיון הליברלי הסוציאליסטי הוא אשם מרכזי באחת המחלות הבולטות בעשורים האחרונים, הדיכאון. בתוך תוכם האנשים חושבים כמוני, אבל בית הספר, התקשורת ופילוסופים רבים הכניסו לראשם רעיונות מלאכותיים, לא טבעיים, כמו כל בני האדם שווים, יש לעזור למי שלא רוצה וטוען שלא יכול וכו'.
אחד מהשורשים החזקים של הדיכאון מצוי בדיוק בנקודה הזו. כשאתה מדכא את האמת שעמוק עמוק בתוכך, כשאתה מכסה אותה בשקר, אתה מתחיל לבוז לעצמך. על כך שמחרת את האמת שלך, על כך שאין לך אומץ להילחם בעבורה. חיים ויצמן שאל, קל לך לחיות על פי פילוסופיה כזו? אתה לא חושב שאדם נורמלי מחפש שלווה, שקט, חיים בלי לחצים? מוסוליני, אין שלווה, שקט, חיים בלי לחצים, אבל יש סיפוק עצום בלחוש שאתה באמת מחובר לטבע ולא מזייף. אין לי אשליות. לרוב האנשים מעמד הבינוני ועל בינוני נוח לבזבז עצמם כפסבדו-ליברלים ששואפים לכסף, לתענוגות שוליים. מהר מאוד הם הופכים למתוסכלים, מדוכאים, מקנאים בכל מי שמפורסם ועשיר מהם. זו אמת קשה, אכזרית. אני מסתכל לעמוק בעיניים. אתה ויצמן יקרי, פוחד ממנה. בעוד 70 שנה בארץ שלך, אני בטוח שאנשים יאמרו שאני צדקתי ולא אתה. אולי יקראו כיכר על שמך, אבל יחיו על פי האידיאולוגיה שלי.